לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים אתכם שוב יגאל מיגאל סמאק טויז באקסבוקס, איך אני אוהב סקירות של משחקי אקסבוקס. והיום אנחנו סוקרים את ויראלי 4, משחק מרוצים בגרסה חדשה. אבל מה שמקדים במשחק הזה שכל הנסיעות הם בשטח, ממש ראלי כמו שאתם מכירים את התחרויות, והגרפיקה פה היא רק משתפרת. אני כל פעם חושב שאנחנו מגיעים לאיזושהי רמת גרפיקה מטורפת, אבל כל פעם מפתיעים אותנו עוד. אז מה שאני רוצה להראות לכם חברים, אני באמצע משחק, או יותר נכון כבר התחלתי אותו, עברתי חלק מהטוטוריאל, אני עדיין בטוטוריאל כי אני רוצה שנראה לא רק את המרוץ עצמו שהוא יפה, דינמי, מגניב, קצת קשה הייתי אומר, לי לפחות בשלב הראשון, אבל אני רוצה שתראו כאילו ממש את ההתחלה, איך בורחים מכונית והכל, ואני אפילו עוד לא עשיתי את זה בעצמי. היא אומרת לך לדילרס, בוא נמצא מכונית, סבבה, יאללה, אני מסכים איתה עם אלה. אוקיי, לפי הסוג מכונית שאני אבחר, גם יהיו סוג התחרויות. בוא נראה, יש כזה דבר. אפשר לעשות טסט, אני רואה, טכניקל צ'יט, זין המחירים. יש לגלל 52 אלף דולר, משהו כזה. מיני קופר. יש לנו פה עוד, לנצ'ה. אוקיי, מה עוד? רגע, זה נראה לי זהו, נכון? אני פה לא יכול לעלות במכוניות. אבל בטח אני יכול להסתכל על כולן. אני נראה לי אבחר את זאת, לא יודע, יש משהו בפורד אסקורט הזה שאהבתי מאוד. יס! אוקיי, אצלי במפקדה יש את כל המכוניות שאני יכול להשתמש בהן. מה עכשיו? הבק, אוקיי. מה עכשיו? הכל נעול, לאיפה אני יכול להתחרות? נלך לגראז'. הנה המכונית. יש לה אפגריידים וקסטומייזבל. אם הספנסר באמת מסתכל איך נסעתי, אני לא במצב טוב. אוקיי, אבל מלמדים אותנו כל מה שאנחנו צריכים לדעת. זה החוזה. יאללה, חותמים על הספונסר הראשון. per program complete your rally activity with a Ford, ואז אני אקבל 25,000 דולר. אוקיי, אבל צריך להיות ממש טוב בשביל שיהיו לי ספונסרים יותר טובים. טוב, יאללה, accept, accept. יאללה, activity. בואו נראה. back. או יש שניים. מלאיזיה וויקרוס ראלי. ויקרוס זה במקום סגור, נכון? בוא ננסה את זה קודם. You don't have a car that is suitable to this game. אוקיי, המכונית שלא מתאימה לפה, מה עם זה? ראלי רגיל. מתאים. אוקיי, יו, זה כל כך הולך להיות קשה, חברים. תסלחו לי, אני עדיין לא רגיל לרגישות. אגב, זה משחק מושלם לשחק עם מגה. מושלם פשוט, לדברים האלה. אני יכול לעשות את זה יותר קל ויותר קשה, אני עדיין נצמד ל-50% כי אני די סומך שמתישהו אני אלמד לנהוג די טוב על הדברים האלה ואני אצליח. אז הנה עכשיו הוא עדיין טוען, הייתי רוצה זמני תימנה קצת יותר קצרים את האמת, אבל לא כזה נורא בשלב זה. מעניין כמה תחרויות זה הסדרה, לא כתוב, ואפשר לתקן את המכונית, אני הורס אותם בטירוף עדיין. זה מאוד רגיש, גם על הגז, גם על הקונטרול, הנה סטארט רייס ואנחנו מתחילים. וואו, תראו את השמש, תראו את ה... זה פשוט נראה טוב, חברים, תראו. גרפיקה מדהימה, אנחנו רואים כל גרגיר של חול. ובנהיגה זה בכלל מטורף. אז מראים לנו קצת נופים ממלאיזיה, אני רואה. והנה, המכונית. תראו איזה הכל נראה אמיתי. וואו. נו, אוקיי, טוב, כמו שאומרים תסלחו לי. אוקיי, פה זה משחק שלא יזיק להשתמש בברקסים, אנברקסים, אני פשוט בשלב זה משתדל לנסוע פשוט קצת יותר לאט כי זה עדיף מאשר להרוס מכונית. וואי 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 אוקיי, אוקיי, יו, אני גרוע, אני אצליח לצאת מזה? יותר מזל משכל מה שנקרא, יאללה, מכוניתה קצת גז. גם מכונית עדיין מהפשוטות, אז גם השליטה עליה לא משהו. כל כך רגישה בפניות, אז עוד פעם, בגלל זה כאילו כשיש לכם הגה, אז יש לכם את ה, מה שנקרא, את המיקרו שליטה שמאוד קשה עם הג'ויסטיק לפעמים, אבל הכל עניין של
להתרגל. רואים? אני צריך פשוט לעשות את הפניות יותר קצרות, להיות קצת יותר עדין עם הברקס. אפשר להשתמש באנברקס, שזה מאוד עוזר. ועוד פעם, לדעתי, עדיף לנסוע יותר לאט מאשר להרוס את האוטו הזה לחלוטין, להתרגל קצת לרגישות של, של הפניות כמו שאני מנסה לעשות עכשיו. אוי, אוי, הצלחתי לא להתנגש לצדי, כי אם נותנים גז, המכונית הזאת יש, אתם רואים? ואז עפים כמו לא יודע מה. ברקס, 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 ברקס. למה הוא נותן לי פלוס 30? מה עשיתי רע? הנה, אנברקס קצת. אתם יודעים, בתחרויות האמיתיות האלה הם נוסעים כמו מטורפים, והדיוק שיש להם בכל הקטע של הפניות עם אנברקס זה משהו הזוי לחלוטין. אגב, כשמאבדים קצת שליטה על האוטו, הטריק הוא טיפה לתת ברקס כדי להעביר את המשקל של האוטו על הגלגלים הקדמיים שהם אלה ששולטים לאט אתם נוסעים, ואז אתם מקבלים חלק מהשליטה, והנה אני מדבר וזה לא תמיד עוזר. יייקס! צא משם! צא משם! נו, אמרתי תסלחו לי, לוקח זמן להתרגל. הנה, למשל גם בהתחלה היה לי נורא קשה בפורזה לפני זה, ועכשיו אני די טוב בזה. אוקיי, זה בטח הקפיץ אותי. איבדתי 4 שניות, קיבלתי קנס, בקיצור. מה יהיה? אתה מבין עם עד כמה היא רגישה? או שזה אני כזה גרוע? יאללה, בואו ננסה הלאה. קדימה. קצת פחות על הברקס ויהיה בסדר. אוקיי. יאללה. פניתי עם אנברקס הפעם. אבל חבר'ה, תתמקדו בגרפיקה טיפה. תראו איזה יופי. אנחנו אגב משאירים מאחרינו שוב שובל, ורואים את התביעות של הצמיגים על החול. אוקיי, הנה. יאללה, גז, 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 גז קצת. אנברקס. כמעט הצלחתי. ועדיין, למרות שאני עושה כאילו לכאורה מה זה בזהירות. רגע, הם אומרים? זה כמה זמן לקח לי למסלול, כאילו בין צ'קפוינט ל... את האמת לא יודעת כמה זה נורא. אגב, שומעים בסאונד את כל האבנים מהרצפה שקופצות ונותנות מכות באוטו מלמטה? אוקיי, אוקיי, אנברקס, גז. אוקיי, אוקיי, אני מתחיל לתפוס את זה קצת. יש קפיצה, בוא ניתן גז. יוהו! אוי לא. אוקיי, אוקיי, שרדתי את זה. ברקס. אתם רואים? רק לא לאבד כיוון. כי אז להסתובב לוקח הרבה יותר זמן. וואי, זה כל כך יפה. שימו לב על השדות האלה מימין. מה זה אורז עם המים? אוקיי, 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 אוקיי. גז, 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 גז. להתיישר. אני חושב שלי היה הרבה יותר קל. יש לי תחושה שהמכונית הזאת היא המנה האחורית. ולי, נגיד במקומות האלה, הרבה יותר קל כנראה לשלוט למנה קדמית. כי אז יש יותר משקל. ויותר... אתה יותר זורק טוסיק, אבל האוטו לפחות פחות מסתובב. מה קורה פה? איי איי איי. הנה, זה אני הכי שונא להתקע בצורה כזאת. אבל תראו את החול הזה, את השמש, את התאורה של הפנסים שלי. זה מכשיר כמו שזה היה ככה מלכתחילה. בעדינות, בעדינות, וגז. טיפונת, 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 שליטה גברקס! אוקיי, אוקיי, אוקיי. כן, כן, אתה יכול, אתה יכול! כן. עכשיו אנחנו עברנו מחול למעין אפר עם אבנים, ושוב אני שומע את המכות האלה של האבנים מתחת. אוקיי, אוקיי, מה אנחנו פה? נו די! אוקיי, אוקיי, נתנו לו כבר סיבוב מלא. האוטו די מפוצץ, אני חושש לחשוב כמה יעלה התיקון ובאיזה מקום אני נמצא! תראו. וואו, כמה עוד נשאר לי? אני... הנה, את האמת מצד שמאל אם תשימו לב, יש לנו את כמות המסלול שעברנו וכמה אנחנו קובעים לכל צ'קפוינט. אנחנו באמצע צ'קפוינט הלפני האחרון. אגב, אפשר לשנות גם זווית של צפייה, פשוט, אפשר להגיד ככה להיות בתוך האוטו, ככה להסתכל, ככה ממש בתוך האוטו רואים את ההגה. אם מסמים, אגב, אם משחקים על מסך ענק או על כמה מסכים, פופולרי מאוד להשתמש בכזה דבר.
זה כזה מלמעלה יותר, וזה כמו שהתחל. יאללה, בואו נתרכז בלסיים. זה פה אנברקס, פיצה. חבר'ה, אל תיתנו לנהוג ברלי. פיצה, וואו! אוקיי, אוקיי. אנחנו לקראת צ'קפוינט האחרון. וואו, תראו איזה פנייה. קצת ישר. טיפה ממש כאילו על הג'ויסטיק, ממש בעדינות. ואז אפשר לשלוט בזווית, כי אחרת אני עושה היגוי יתר, וזה מה שקורה. אפשר לדרוס אנשים? לא. קיבלתי על זה שדרסתי מישהו. 10 שניות תוספת לזמן, וזהו, זהו. לא, זה לא. כנראה שחשוב לעבור בתוך השער. אוקיי. לא בתוך השער, בעמוד של השער, אלא בתוך השער, בין העמודים. אני סוג של שיחקתי סתם גטו. כן, נכון. אני חושב שהספונסר ינטוש אותי חבל על הזמן. ברקס וגז. הנה עכשיו אנחנו חזרנו למצב של חול, משאירים המון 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 אבק, אפשר להסתכל אחורה. וואי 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 וואי, לחץ זה משהו. ככה מסתכלים אחורה, תראו כמה חול. איך האוטו נראה זוועה. כן, פיניש, לא לבד. נו די, 3 שניות לבדתי על הפיניש. אוקיי, הסרבר לא היה אוויילבל. סיימתי במקום 60 מתוך 8, כי שניים לא סיימו. מה, הם מתו? קיבלתי $1,000. אוי, שצריך לתקן על... לשלם על התשלומים. על התיקונים. בואו נראה. Complete your construction... כן! וואו, קיבלתי כבר $25,000. שווה. אני לא לבד במסע, צריך לעבוד עם אנשים שיעבדו לי, יעזרו לי עם האחוזים. אוקיי, בואו נראה, ריקרוטמנט, אנחנו יכולים לגייס... אני לומד את המשחק ביתכם ביחד. אוקיי. יש כל מיני סוגי מכוניות, V-Rally Cross. אני אהבתי כשזה יותר במקום סגור, היה לי יותר קל לשלוט על האוטו. Open the mechanic panel for more information about your crew. Okay, mechanic panel. בואו נראה, הנה mechanic crew. או שאני... הנה, פה. Your mechanic crew will be in charge. וואו, כמה דברים. The more qualified they are, ככל שיש לי צוות מוסך יותר טוב, אז יהיה טוב. המשכורת שלו 885. אני יכול להחליף אותו, אני רואה. הנג'ו! מהנדסים... איפה זה? Research Crew. אוקיי, זה המהנדסים. והם יכולים לפתח בשבילי כל מיני קומפוננטות יותר טובות. כן, לגמרי. אוקיי, אני יכול לגייס מישהו עכשיו, בואו נראה. Recruit, איפה recruit? back. הנה, מכניק. יאללה, recruit, עכשיו יש לי מכונאי. טוב, זה level 1, אז יש בטח יותר טובים. צריך לשלם להם משכורת. טוב, יאללה. מה עכשיו? תנו לי לשחק, תנו לי לשחק. אני רוצה עוד משחק אחד לפני שנעשה את הסקירה הזאת. אוקיי. יאללה, תעשה עוד חתרות. אוקיי, פה, ג'פן, יש. אז זה כאילו עוד הפעם, נראה לי. הנה, אומרים לי, אתה לא הצלחת לשלוט על המכונית כמו שרצית. אפשר לשנות את ההגדרות. אוקיי, זה טוב. הנה, יש לנו פה רגישות של הפנייה. אז בואו נוריד את הרגישות עוד טיפה. Throttle sensitivity, גם את הגז טיפה נוריד את הרגישות. זה הכל, אני מקווה שזה יעזור לי. אני רוצה לראות אם אני ארגיש הבדל בנהיגה. רגע, בג'פן הייתי? לא יודעת, איפה נהגתי לפני זה? אוקיי, לדעתי... וואו, אוקיי, זה כבר השמיע, לא כי לא שמתי לב. יאללה. חוץ לזה על אספלט, קודם כל אני... אולי שזה אספלט או שאולי זה ה... אוקיי,
או שאולי זה השלט שטיפה כיווננתי, אבל אני מרגיש הרבה יותר קל לנהוג כרגע. וזה יפה. Unbrakes, גז. היי, ואנחנו ממש ברחובות יפן. אוקיי, יכול להיות יותר גרוע. את האמת, אני לא מכיר את כל המושגים, אני מכיר left-right כמובן, אבל שאומרים קצר, ארוך, הפניות, זה לוקח לי... אוי, איבדתי משהו. זה לוקח לי זמן להבין למה הוא מתכוון. אוקיי, הנה אומר טיפונת. אוקיי, יהיה בסדר, יהיה בסדר, יצאנו מזה, יצאנו מזה. נריץ את זה קדימה קצת, מה אתם אומרים? וואי, אני חייב להראות לכם עד כמה זה פשוט יפה. וואו, איזה נוף. תראו איזה יופי של גרפיקה עשו פה. אוקיי, בהחלט שליטה הרבה יותר טובה. טוב, אנחנו לקראת הסיום. אלברקס, וואי וואי וואי, אני גרוע בזה. כמעט, כמעט בפיניש. מן הסתם אני כנראה יהיה האחרון, אבל יש לי כמה דברים מגדילים להגיד על המשחק. רגע, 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 רגע. פיניש, יס. תודה רבה. אותו נראה זמן. טוב, אני גם אחרון פה. ובאמת ברמה נוראית, דקה ועשר שניות אחרי מי שלפניי. טוב חברים, יש לי כמה דברים להגיד על המשחק. קודם כל, המשחק הזה לא נועד לילדים קטנים. זה משחק שנועד לאנשים שאוהבים נהיגה, שגם טובים בזה, אפשר להגיד ככה, או לפחות טובים בנהיגה בקונסולות, לאו דווקא זה אומר שאתם נוהגים טוב במכונית אמיתית או לא. המשחק הזה דורש קצת ידע אם אתם רוצים ממש להצליח בו, איך אתם מקבלים את המכוניות שלכם, איך אתם משפרים אותם וכל מיני דברים כאלה. אז כמו שאמרתי, לילדים קטנים יהיה קצת קשה עם זה, הנה גם אני לא הכי מצליח פה. אין לי ספק שככל שאני אתאמן יותר אני אצליח, כמו שאני ברוב המשחקים, אבל עדיין זה משהו שצריך לקחת בחשבון. כמה דברים שאני ממש ממש אוהב פה, קודם כל זה כמובן הגרפיקה המטורפת שיש במשחק הזה, גרפיקה פשוט חברים, מדהימה. באמת, גרפיקה יפהפייה, זה נראה פשוט טוב. וזה שם אתכם כאילו ממש בתוך המכונית, ההרגשה היא מאוד מאוד אמיתית. הלחץ גם שאתם חווים בפניות האלה נראה מאוד אמיתית. הנה, אני מפסיד כסף בגלל המשכורות שאני צריך לשלם וזה, ובטח גם על השיפוצים. יש אופציה, כמו שאמרתי, יש אופציה גם לשפר מכוניות וזה. סך הכל, גם הסאונד במשחק הזה הוא פשוט יפה. אני מאוד נהניתי להרגיש את עצמך לכביש, להרגיש איך אתה נוסע, האבנים הקטנות האלה, זה פרטים מאוד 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 קטנים שיש במשחק הזה, שזה נורא נורא יפה. רק דבר אחד שאני רוצה עוד להראות לכם זה את ה-Quick Game, שיש אופציה כזאת, אוקיי? פשוט תבחרו ותיסעו. בכל סוגי הרליס שיש, וכמובן את המולטיפלייר, מעניין אם יש פה ספליט סקרין, כן, יש ספליט סקרין. זאת אומרת, אתם יכולים גם על אותה קונסולה, אותו המסך בעצם, לראות מסך של שניכם ושל החבר שלכם או מי שמשחק איתכם, ואפשר להתחרות אחד מול השני, כמו אתם ברוב המשחקים בסגנון כזה. סך הכל, משחק שמאוד מאוד אהבתי, אבל הוא דורש מיומנות. גרפיקה מדהימה. אז חברים, תספרו לי מה אתם חושבים על המשחק ויראלי 4. אם אהבתם את הסקירה שלי חברים, שימו לייק, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. כאן אתכם יגאל מיגאל סמטויס, תודה שהייתם איתי וניפגש בסיכום משחק הבא. ביי ביי.